לך דודי לקראת קלה פני שבת נקרא. טכנולוגיה. מוקפים חומה. נבות, אתה יכול לקרב את זה במחילה מכבודך ליד הרמקול הקדוש? מה? נראה לי באיזה מרחק כזה קרוב איכשהו, לא יודע. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נמדברו. איזה זכות. כן, לחוץ. ערב טוב, חברות וחברים. חברים וחברות. אמן. חמודה. איזה חמודה. איזה זכות. אז אנחנו, ערב טוב, ערב טוב, חברים וחברות. שלום עליכם. אז אנחנו ככה, פלא גדול, שלום עליכם. זכות. שלום עליכם. שמחה גדולה להיפגש. ממש. עתיקות נפלאה. אז אנחנו ככה קצת ננשום לנו למען השם ולמען הנשמה, זכה להנשמה, למען הנשמה, הנשמה למען הנשמה. והיום ככה באופן מיוחד גם כן נשתף את נבות פה בחלק מהנשימה, אז אל תיבהלו פתאום שתשמעו ועודכם עוצמים עיניים את נבות ממשיך עם מה שהוא עושה. ככה נזכה קצת לטעום מהניגון שלו, שהוא בעצם בשעה טובה הולך להוליד אותו מהכוח אל הפועל בצורה מופלאה על ידי האצטרט הקדוש. איזה נשמה אתה אחי, תודה רבה. איזה מתוק, תודה. איזה הפתעה נפלאה. תודה. נשמה. אז מוזמנים מוזמנים לעצום עיניים, מי שרוצה. לאט לאט להתרכז בנשימה הקדושה שמזכירה לנו שאנחנו יש לנו הרבה מה לקבל מבחוץ, הרבה אוויר מחכה לנו לרפא אותנו. אז
להכניס בנשימות סדורות אוויר לתוך הגוף. כל הלגיטימציה שאפשר פשוט לנשום עכשיו, כל הדאגות שאני דואג להן לא יקדמו את עצמם בזה שאני עכשיו דואג להן, אלא ביכולת שלי לנשום. אפשר להמשיך נשימה דרך הנחיריים ישר לתוך המוחין, לתוך המוח, להמשיך אוויר. ולחדש את המחשבות שלי במוח חדש. לאפשר לדברים, להסתכל על הדברים בצורה אחרת, בצורה חדשה. להמשיך אוויר אל גלגלי העיניים, דרך המוח. להמשיך אוויר על השפתיים שלי מבפנים. ולהוציא את האוויר. להמשיך אוויר אל האוזניים, דרך המוח. להמשיך אוויר אל יד ימין ואל זרוע ימין. להרגיש איך כל הזרוע נתמלה. באוויר חדש עד קצות האצבעות של יד ימין. להרגיש את התשוקה של זרוע שמאל גם לאוויר, עוד לא לנשום אליה, רק להרגיש את החיסרון. ואז נשום אליה, להמשיך אל האוויר. להרגיש את הרגליים שלי, רגל ימין ורגל שמאל, שהן צמאות לאוויר, צמאות לתשומת לב, ולכל אזור האגן, ולהמשיך אליהם אוויר. להרגיש את החיסרון בריאות באוויר, ולהמשיך אוויר עד התחתית של הריאות שלי. הפעם נמלא את הריאות באוויר חדש, להרגיש את החיסרון שלו באוויר ולמלא אותו באוויר חדש. ולהוציא את האוויר. המרכז השלישי זה הלב. להרגיש את הלב, את החיסרון שלו, את הצמאון שלו,
ואת ההתלבבות וההשתוקקות שלו להמשיך להעביר ולהעמיד את האוויר בתוך הלב. ולהוציא את האוויר. עוד פעם להרגיש את החמימות של הלב, את התנועה שלו, את התשוקה שלו. להמשיך אליו נשימה ארוכה ולהחזיק אותה. להחזיק אותה כמה רגעים ולהוציא. עוד פעם להרגיש את החמימות של הלב. ולאט לאט לרפא אותו עם אוויר. בעדינות, בנשימות רגילות, רק להרגיש, להתרכז ברגעים האלה בלב, איך הוא מתרפא מהנשימות. Fair.
לשמור אתכם. כל אחד יכול ככה בלב להזכיר עכשיו מישהו או מישהי שרוצים להקדיש לו את הלימוד עולה, בין אם זה לרפואה ובין אם זה להבדיל בעילוי נשמה. שרציתי לגעת הערב זה בעצם נקודה מאוד מאוד יקרה שאנחנו למעשה מתרגלים אותה כל הזמן במפגשים, וזה להתרגל לראות בחושך. ממש מתרגלים את זה, להצליח לראות בחושך. זה עניין מאוד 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 רציני, בגלל שזה בעצם מאפשר לי להיחשף לחלק מאוד מאוד חשוב מהבריאה, וגם לחלק שהוא מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד רלוונטי מהצופן של האישיות שלי. זאת אומרת, הצופן של האישיות שלי הוא תלוי מאוד ביכולת שלי לראיית לילה. אם אני, היכולת שלי, יש לה הרגל בעצם לראות ראיית יום, אז בעצם חלק גדול מהאישיות שלי מתגלה, אבל חלק מאוד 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 גורלי ומשמעותי באישיות שלי עדיין לא מתגלה. החלק הזה הוא נקרא ראיית לילה. בעצם הראייה הזאת זאת ראייה נדירה. היא ראייה מאוד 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 אישית, היא מאוד לא עדרית.
היא בעצם ראייה שהיא מבחינה מסוימת, היא מחוץ, היא בעצם מחוץ ל... מחוץ למחשבה, מחוץ לקופסה, מחוץ לתנועה שלי כעדר. יש לנו עניין מאוד מאוד גדול כבני אדם ועוד כבני ישראל להיות חלק מקהילה, קהילה גדולה, הכי גדולה שבעולם. אבל גם יש לנו עוד עניין, להצליח לראות מחוץ בעצם מחוץ לתמונה הקהילתית, בעצם איזו יכולת לראות בראייה שהיא מצליחה לראות את זה. אני אפרט יותר על מה אני מדבר, כיוון שאני הולך סחור סחור. הראייה הזאת שאני עוסק בה, שאני מאחל לעצמי להצליח לראות אותה בכל פעם שהיא בעצם מביאה לי את ההזדמנות, זאת ראייה שנקראת בלשון הזוהר מתקלה, משקל. ככה מובא בזוהר, עד לא אהבו, עד לא אהבה מתקלה, לא אהבו משגיחים אפין באפין. פירוש, עד שלא היה המתקלה, לא היו מתבוננים פנים בפנים, אלא היו מתבוננים אחד מאחורי השני, אחור באחור. המתקלה הוא בעצם היכולת של העולם להיות באיזון. זה המתקלה. היכולת שלי להיות באיזון. יש גם בתוכי מערכת איזון פנימית מאוד מאוד חשובה שנקראת מתקלה. היא קשורה ליכולת שלי להיות בראייה בעצם של פנים בפנים, ובראייה שהיא רואה את כל המרחב. זאת אומרת, לא רק רואה את היום, אלא גם רואה את הלילה. הראייה הזאת בעיקרון היא ראייה שאנחנו, שמי שמגלה את הראייה הזאת זה ראייה של ממש של משיח. ממש. כיוון שיש בראייה הזאת איזה אלמנט מסוים של גאולה. ובכל אחד מאיתנו, בכל אחת מאיתנו, יש את ההזדמנות הזאת לקבל ראייה כזאת. את הגאולה שלנו, את המשיח שלנו, את הארץ ישראל שלנו, את הדבר המשלים שלנו, פלא גדול. יש את דרך ההסתכלות המקובלת. דרך ההסתכלות המקובלת היא בעצם מאפשרת המון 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 טוב שיקרה. אבל יש דרך הסתכלות מסוימת, שאם אני אסתכל עדיין בדרך ההסתכלות המקובלת, המצב הוא יהיה בעצם לא מאוזן. הוא יאפשר לצד החזק להיות חזק, ולצד החלש להישאר מוחלש. זאת אומרת, בכל מערכת יחסים יש גילוי של אור וחושך יום ולילה, גילוי מחוזק וגילוי מוחלש. כל עוד אין לי את יכולת המתקלה, המוזניים, המאזן, אין לי בעצם יכולת לאזן בין המחוזק והמוחלש. אלא מה שיוצא זה שהמחוזק מתחזק, והחלק המוחלש שבתוכי נהיה עוד יותר מוחלש. אנחנו רואים את זה ברחבי ההיסטוריה, בכל מיני מציאויות מסוימות. הכוח הזכרי שהוא שולט על הכוח הנשי במשך הרבה הרבה מאות שנים. בעצם כוח אחד בתוך המערכת הזאת של זכר ונקבה, כוח אחד הוא נהיה נורא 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 חזק, וכוח השני הוא נהיה כוח מוחלש. עד היום יש בתים כאלה שיש כוח כזה שהוא מאוד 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 מחוזק, וכוח השני הוא מאוד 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 מוחלש. זאת מערכת לא תקינה, לא בריאה. לא משנה אם היא מגיעה מצד האישה או מצד האיש, כשיש כוח אחד שהוא נורא מחוזק וכוח שני שהוא מוחלש,
זאת מערכת לא מאוזנת, והיא ממשיכה לא לאזן את עצמה עד שהיא בסוף מפרקת את עצמה. ככה שמעתי מהרב אליהו של צפת, הרב שמואל אליהו. הוא אמר לי שיש שלושה סימנים בגאולה. אחד זה שחרור עבדים, שני זה שחרור האישה, והשלישי זה השיבה לארץ ישראל. פלא גדול. בעצם היכולת של השחרור של הכוחות המוחלשים שלנו, הם קשורים לגאולה, כיוון שהם ממשיכים את ה... ממשיכים בעצם את ה... את האיזון, שזה גם כן התפקיד של המשיח שיתגלה במהרה בימינו. שלהביא בעצם את אותה מערכת שנקראת מערכת המתקלה, מערכת האיזון. בעצם התפילה הזאת זו תפילה שכל אחד מאיתנו וכל אחת מאיתנו פוגשים אותה במהלך היום יום שלנו, במהלך החיים שלנו, בהזדמנויות מסוימות, ששם יש לי הזדמנות או להמשיך את הצדק כמו שאני רגיל, או להביא את המשיח לחיים שלי, ממש ככה. להביא את הגאולה לחיים שלי. להביא את השיבה לארץ ישראל לחיים שלי. זה פלא גדול, כי זה כל כך, כל כך לא מובן מאליו. המקום הזה שמחזיר את האיזון, הוא בעצם העיניים שמסתכלות על הדברים בצורה הלא מקובלת, הלא שגרתית. זה העיניים שלא מפחדות ומתרגלות לראות מתוך הלילה. הסיפור המופלא של, של הפרשת שבוע הזאת, פרשת שלח לך, יוצאים המרגלים, 12 מרגלים, 12 מרגלים, 10 מרגלים, הם כל ה-12 מרגלים היו גדולי ישראל ממש, הם היו אנשים ענקיים. 10 מהם חשבו דרך הקופסה, 2 יצאו משם, ייבדלו מתוך העדה. חז"ל מלמדים אותנו שעדה זה 10 אנשים. 10 אנשים היו בדיוק העדה, הראש של איך בעצם כל הקהילה חושבת, שכל העולם חושב, הצורת מחשבה הקונפורמיסטית, ההגיונית, ולפי הצורה הזאת בעצם, ארץ ישראל לא נראית משהו. צחקתי אותך, בריאה. איזה מתוק אתה. איזה מתוק אתה. ארץ ישראל היא לא נראית משהו. מגיעים כלב בן יפונה ויהושע בן נון, והם בעצם מצליחים להביא איזון בהסתכלות שלהם. פלא גדול. כלב הוא צאצא של יהודה, בן יעקב, שבט יהודה, והוא מרמז על משיח בן דוד, ויהושע בן נון צאצא של שבט אפרים, בן יוסף, הוא מרמז על משיח בן יוסף. זאת אומרת שהגילוי הזה שהם מגלים איתם, הוא גילוי אחר. ובעצם גילוי שכשאני מוכן לקבל את הגילוי הזה, אני מוכן להשתחרר מכבלי החברה שאומרים לי איך הדברים צריכים להיות, ואני מצליח לראות את מה שקורה. פלא גדול. פלא גדול. יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת. יש את כוח היום ויש את כוח הלילה. כוח היום הוא בעצם מגלה לי את מה שאני יודע. כוח הלילה הוא בעצם חווה את החוויה. כשאני לא מודע, אז יום ליום יביע עומר. כל יום ממשיך להגיד לשני את מה שהוא אמר אתמול. יום ליום יביע עומר. והמקום בעצם החווייתי שבי, שלום עליכם, זכות, שמשמור אותך. אנחנו נדאג לך פה למקום. פטריסיה, יש לך פה, צריכה סטנד. ולילה ללילה יחווה דעת, זה בעצם המקומות שקרויים בתוכי לילה, הם בעצם חווים את הדברים וממשיכים להעביר את החוויה מלילה ללילה. זאת אומרת, לא נוצר תיקון. לא נוצר תיקון. היום ממשיך להגיד ליום את מה שהוא יודע, והלילה ממשיך לחוות בלילה את חוויות הפצע שלי. ואז אני ממשיך להיות בעצם בפיצול קשוח. זאת אומרת, אני לא משתנה, אני ממשיך להתחזק
ולהיות נחלש. זאת אומרת, החלקים החזקים שבי ממשיכים להיות עוד יותר חזקים, חוויות הפצע שלי נהיות חוויות עוד יותר פוצעות, האמירות שלי נהיות עוד יותר ברורות, כי אני מגלה כמה ימים, כמה הכל נהיה יותר ויותר ברור, שלום עליכם. ומצד שני, הלילה שבתוכי, חוויות הכאב שבתוכי, חוויות הקצה שלי, הם עדיין, הם לא נרפאות, הם רק אוספות עוד ועוד חוויות לקולקציית הלילה. פלא גדול. יום ליום יביע עומר, ולילה ללילה יחווה דעת. פלא גדול. הבית יעקב מביא שיש רפואה לדבר הזה. שלום עליכם. כתוב במדרש שהיום והלילה מלווים זה לזה. באופן הכי טבעי שיש. היום מלווה ללילה, והלילה מלווה ליום. אנחנו רואים את זה בפועל, בימות הקיץ ובימות החורף, שאנחנו נשארים עם אותה יממה, אבל לפעמים היום הוא יום ארוך, והלילה הוא לילה קצר, ולפעמים הלילה הוא ארוך והיום הוא קצר. זה בעצם מרמז על תנועות הנפש שאותם אני זקוק בעצם לשתף בין היום לבין הלילה. היום הוא בעצם מרמז על מה שאני יודע, על תורת הנגלה. אני לא מדבר על תורת הנגלה חומש, כי זאת לא תורת הנגלה. חומש יש בו את הכל. יש פה את כל הפרדס, כמו כל התורה. אני מדבר על צורת ההסתכלות. אני מסתכל ולומד בצורה נגלית, אז אני כרגע בתורת הנגלה. הלילה הוא מגלה לי את תורת הנסתר. הוא מגלה לי בעצם משהו שהוא בצד של האישיות שלי, שהוא נראה לי בעצם לגמרי, לגמרי, לגמרי לא רלוונטי. הוא מוחלש. במערכת זוגית, לפעמים נכנסים לפלונטר הזה. זה צדיק אתה, דוד. אני אשמור אותך. אנחנו נכנסים לפלונטר הזה של מחוזק ומוחלש. זה פלונטר מאוד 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 כואב. כי אז בעצם אחד הופך להיות זה שיודע, והשני הופך להיות זה שלא יודע. הוא הופך להיות בתפקיד היום, והוא אומר, כל הזמן אומר, יום ליום יביע עומר, כל הזמן חופר. והלילה המוחלש הופך להיות בעצם לא יודע, ונורא נורא נורא קפריזי. בדרך כלל התכונה הנשית היא לדעת את הכל, והתכונה הגברית היא לחוות את הכל ברגש. או שזה בעצם הפוך, אני כבר לא זוכר. הריפוי של זה בעצם הוא הריפוי שמובא בכתבי אריזל, שזה להעלות את כוח הנוקבה. איזה שם זה נוקבה? חתיכת שם. כוח הנוקבה, פלא גדול, מלשון פירוש, כך מובא בפתחי שערים, נוקבה, פירוש המילה נקבה, מלשון נקבה שכרחה. הכוח בעצם הנשי יש לו את היכולת להצביע עם האצבע ולהגיד, זה וזה וזה מפריע לי, וזה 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 נעים לי. פלא גדול. לדייק עם עולם הרגש. פלא גדול. בעצם המקום הזה הוא נשתכח מאיתנו. שוב פעם אני אומר מאיתנו, כיוון שזה נשתכח גם מהזכרים שבנו וגם מהאנשים שבנו. כיוון שהבקשה שלנו היא לא לחזק את כוח הזכר ולא לחזק את כוח האישה, אלא הבקשה שלנו היא לחזק את כוח הביחד. את כוח הביחד. לחזק את כוח הביחד זה בעצם אומר שאני מחזק את שני הכוחות שנמצאים בתוכי, ואני מרפא את המקום שנקרא מאבקי כוח. זאת אומרת, אני כבר לא נמשך למקום שיהיה בתוכי צד מחוזק וצד מוחלש. כיוון שוודאי שאם במערכת חיים זוגית יש בן אדם שהוא מוחלש ובן אדם שהוא נורא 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 חזק, אז זה ודאי שגם במערכת אישית יש בתוכי צד נורא מחוזק, שהוא נורא ברור, והוא הצד של היום שבתוכי, הוא הצד שכולם מכירים, הוא הצד שאני מכיר בעצם, ויש עוד צד שאני נוטה לזלזל בו. ברגע שאני אצליח לראות את הצד הזה שאני נוטה לזלזל בו, אני אוכל להיכנס לארץ ישראל. כי הצד הזה שאני נוטה לזלזל בו, זה הצד שקולט את המציאות. זה פלא גדול. זה פלא גדול הדבר הזה. כן. שאתה תאמר, צורת החשיבה של יום, צורת החשיבה של
של לילה, כן. תודה. אני אנסה עכשיו על דוגמה שהיא לא... נתתי קצת בנגיעה מקודם את הדוגמה הזאת בבית, שהוא הוא מאוד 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 ברור בדרך, והיא מאוד רגשית. הם רוצים להגיע לאיזה... והיא מעלה באופן רגשי איזה בעיה מסוימת, והוא ניגש אליו ואומר לה, תקשיבי, את נורא נורא רגשית לגבי העניין הזה. זה באמת, לא צריך כל כך להתרגש מדבר שכזה. כן. אולי נדבר על זה בשקט יותר. הוא נבהל, כי הוא רואה אותה רועדת או צועקת, ולמעשה הצעקה והרעידה הזאת הם מה שקוראים בתוכו. רק שהוא רגיל לקחת את כל הצעקות ואת כל הרעידות פנימה, והיא רגילה להוציא את כל הצעקות ואת כל הרעידות החוצה. ברגע שהוא ייפטר מהמחשבה שהשותף לחיים שנמצא איתו הוא משוגע, הוא יוכל לשמוע מה יש לו להגיד. ברגע שהוא יוכל לשמוע מה יש לו להגיד, הוא יקבל את הגאולה שלו. פלא גדול, נקבה שכרך. יש מתנה יותר גדולה מהדבר הזה? בעצם הרגע הזה, שאני מפסיק לזלזל בכוחות שאני מפחד מהם, בעצם אני מזהה שמאחורי הזלזול שלי בכוחות מסוימים, באנשים מסוימים, אני מדבר על זלזול מאוד מאוד מסוים, קיים המון המון פחד. פחד שהדבר הזה הוא הולך להוציא אותי מהמקום המיושב שאני בניתי. אני בניתי בעצם מקום מיושב, הוא קשור למידת היום. מידת היום היא מבקשת יציבות מאוד מאוד גדולה, בהירות גדולה, שהדברים יהיו מובנים. כן, אפשר לפגוש את זה בעצם, אנשי היום זה אנשים שהם יודעים לענות תשובות. אנשי הלילה באים עם מצוקה רגשית, אבל ככה וככה וככה וככה, ואנשי היום באים כמו מורה זן, זה בגלל שהשמש זורחת במזרח. הבנתי. יואו, איזה דביל אני. איך לא הבנתי את זה מקודם? זה בעצם דוגמה לעניין של אנשי היום ואנשי הלילה. יום ליום יביע עומר ולילה לילה יחווה דעת. הפסוק הזה הוא גם יכול להיות הרפואה שלו. זאת אומרת, פסוק הזה, ככה בית יעקב אומר, הוא אומר שהיום השני הוא לילה והלילה השני הוא יום. כלומר, יום ליום יביע עומר, הכוונה שהיום מגלה את מה שהוא אומר ללילה. ולילה ללילה יחווה דעת, זאת אומרת שהלילה מגלה את החוויות ליום. ואז יש פלא גדול. ואז מתחילה הגאולה שלי להגיע. ואז פתאום אני מתחיל להבין את העניין. זאת אומרת, התפקיד שלי כלילה הוא להיות יותר בטוח במה שאני מביא לעולם. זאת אומרת, אני כלילה נמצא בסכנה מתמדת לחשוב שאני טועה. שהרגשות שלי הם בשר וטו לב. בעצם הרמז בבשר, דיברנו על זה גם ביום שני, מלשון הפסוק כל מבשר, מבשר ואומר. בשר הוא מלשון הבשורה שלי, הרגשות שלי, שמתלבשות בבשר, ומגלות שיש לי בעצם בשורה להביא. אין חוויה שלא מתחבאת מאחוריה בשורה. אני לא יכול להתעלם מהחוויות שאני חווה. אם אני אתעלם מהחוויות שאני חווה, אני חוטא ללימוד שיש לי ללמוד, אני חוטא לתיקון שיש לי לתקן, לריפוי שיש לי לרפא. זאת אומרת, אני לא צריך לקיים את החוויות האלה ולהיות משועבד אליהם, אבל אני כן צריך ללמוד מה הבשורה שהחוויה הזאת הגיעה לבשר. זה התפקיד שלי כלילה. התפקיד שלי כיום זה ללמוד את הלילה, ואז אני יכול לדבר. רק אחרי שהצלחתי ללמוד את הלילה, יש לי מה להגיד לו. לפני שהצלחתי להבין מה הלילה אומר, אין לי מה לומר ללילה. כיוון שיש שם ניתוק מאוד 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 גדול. זה פלא גדול שארץ ישראל הגיעו אליה 12 אנשים גדולי ישראל,
ורק שניים קלטו אותה. מה זה אומר? זה אומר שהרוב לא קולט. זה מה שזה אומר, חברים יקרים. זה לא פשוט מה שאני אומר, אבל זה רדיקלי, אבל זה מופיע בפרשת שבוע. התורה מגלה לנו שהרוב לא קולט. וכל עוד אני חושב כמו הרוב, אני לא אקלוט. אני לא אצליח לקלוט מה התיקון שלי, כל עוד אני חושב כמו כולם. זאת אומרת, הדרך היחידה שלי לגלות את הגאולה שלי זה להפסיק לחשוב כמו כולם ולהתחיל לחשוב כמו כלב בן יפונה. זה הגאולה שלי. אהו לגמרי. לגמרי, לגמרי, אחי. מה? איך כלב בן יפונה גילה את הראייה של כלב בן יפונה? שאלה נפלאה. אז האמת שהיה להם סיפור קצת שונה. גם יהושע וגם כלב היה להם בחינה של גילוי הכוח הנשי שבתוך הנפש שלנו. שוב פעם אני מזכיר שהכוח הנשי הוא נמצא אצל כל בן אדם, וגם הכוח הזכרי נמצא אצל כל בן אדם. כלב זה גימטריה נונבט, שם בן, שהוא מרמז על מידת המלכות, שהיא כוח הנשי, הספירות האלוקיות. זה כלב. כולו לב. אינטליגנציה רגשית גבוהה. יהושע, כתוב שפני יהושע כלבנה. מידה נשית. בעצם שתי... אוי, סליחה, אני עושה כל מיני תנועות לא טובות. ושניהם בעצם הביאו את הכוח שבא לאזן את המציאות. פלא גדול. פלא גדול. שניהם באו לאזן את כוח המציאות, לתת איזון, לתת, להביא את המתקלה. להצליח בעצם לאפשר פנים בפנים. הדרך שבה הם הביאו את זה הייתה שונה. יהושע קיבל את כוח המחשבה, קראו לו הושע, ומשה נתן לו את האות יוד, הוסיף לו את האות יוד, ונתן לו במתנה את כוחות המחשבה. שיהיה לו בעצם בהירות במה שהוא רואה. וכלב קיבל את כוח התפילה, כולו לב. כתוב שכלב בן יפונה, הוא הגיע למערת המכפלה, והוא התפלל אל אברהם, הוא התפלל בזכות האבות, בזכות אברהם, יצחק ויעקב, שיפתח לו הלב, שהוא הצליח לראות. אבל בעצם שניהם, גם כלב וגם יהושע, בעצם המתנה שהם הצליחו לאפשר לראות, שזה בעצם מה שיכול לאפשר לי לראות, אבל זה בעצם ראייה שלדבר אותה זה נפלא, להגיע למקום הזה זה דורש המון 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 אומץ. כיוון שכדי שאני אצליח לראות ראייה של איזון, אני צריך בעצם להשקיט את מה שאני יודע לגמרי, ולאפשר רגע אחד למה שאני רואה מולי. רק את מה שאני רואה. מאוד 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 קשה לי לראות את מה שאני רואה בגלל מה שאני יודע. זאת אומרת, מה שאני יודע לא מאפשר לי לראות את מה שאני רואה. אני יודע המון דברים, יש לי המון המון נוסחאות בתוך הראש. יש לי נוסחאות שאם ההורים שלי לא היו כאלה, אין לי סיכוי לעולם להיות משהו אחר, משהו גדול. לעולם אני לא אצא מני כלום, כי ההורים שלי לא ידעו לי תשומת לב, כזאתי וכזאתי. כיוון שאני יודע את הנתון הזה, אז זהו, זה עבוד לי מראש. אני כבר אראה את הכל בתוך מה שאני יודע. הרגע שאני מסכים להשקיט את מה שאני יודע, ורגע אחד להצליח לראות את מה שאני רואה, זה נקרא יחווה דעת. לחוות דעת. אני בעצם מתחבר לעולם החוויה, ואני נותן לה לגלות כמה היא חכמה, כמה דעת יש בעולם החוויה שלי, כמה חוכמה יש בתנועה הטבעית של האישיות שלי, כמה פלא מתחבא בתוך הדבר הזה. זה סוד עצום. אני מנסה להסתכל על מה שנאמר סביבי, ואני משקיט את הקולות המצטדקים, הצדקניים, אני משקיט את הקולות, את כל הקולות בעצם שאני יודע, ואני לרגע אחד מנסה לראות מה כרגע נאמר לי פה מול העיניים, ואני מגלה דברים חדשים לגמרי. ארץ ישראל, מבין הארצות,
ככה היא נקראת, הבית יעקב קורא לה ארץ הירח. פלא גדול. לכן יהושע, שפני יהושע כלבנה, יכול לראות את הירח הזאת. ארץ ישראל היא בעצם מביאה איתה את כוח הלילה. אם אני בשאר הארצות, אז יש שם ביטחון. בארץ ישראל, הפסוק אומר, עיני השם אלוקיך שם מראשית השנה ועד אחריתה. זאת אומרת שיש שם, כל הזמן היא נראית. וזה בעצם הכוח שאני מדבר עליו, זה בעצם כוח שאני רואה עכשיו. לא מה שאני יודע, לא מה שראיתי בתחילת השנה, אלא מה שאני רואה היום ועכשיו, גורם לי לשנות את דעתי. גורם לי בעצם ללמוד דבר חדש. יש מקום ליום שבי. יש מקום למה שאני יודע, יש מקום גדול. עד שאני מבין שעכשיו אין לזה מקום. עד שאני מבין שכרגע מה שאני יודע הורס לי את החיים. פשוט הורס לי את החיים. איך אני מזהה כזה דבר? יש דבר שאני נורא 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 רוצה. אני נמצא במערכת זוגית, עם הבן אדם שנמצא לידי, ואני אוהב אותו אהבת נפש. ואנחנו ניגשים מהבוקר עד הערב, לשנינו יש נבוטים, לא יש נבוט בצורה כזאת, ויש נבוט בצורה כזאת, ואנחנו נותנים אחד לשני, כמו ביום העצמאות, תח, אני לא, תח, הוא לי. תח, אני לא, תח, הוא לי. פלא גדול, איזה מין דבר זה, אני כל כך אוהב אותך, אבל פח, נתתי לך עכשיו עוד איזה אחד. הוא אומר לי, גם אני אוהב אותך, חבל על הזמן, אז למה אתה לא, פח, נותן לי עוד אחד כזה. תשמע, אתה כזה מדהים, חבל שאתה לא בצבע ירוק. וואלה, גם אתה כזה מדהים, חבל שאתה לא גבוה יותר. אנחנו בעצם עסוקים בלחטוף אחד מהשני נבוטים של יום העצמאות. ואני אומר, משהו פה צריך להשתנות. מידת היום שלי גברה על מידת הלילה, והיא לא מקבלת ממנה למידה. אני לא מעודכן. המערכת שלי לא מעודכנת. אין לי מושג אם אני בעצם נשוי. אין לי מושג. אני בעצם תפרתי מול הבן אדם שלי איזה סיפור חיים, ואני עכשיו מנסה בעצם לסנחרן אותו עם סיפור חיים שתפרתי לו. והוא מסכן, לא מבין מה אני רוצה מהחיים שלו, ואני מכניס לו נבוט. המזל היחיד שגם הוא תפר לי סיפור חיים, וגם הוא מכניס לי נבוט, כי גם אני לא מתאים לסיפור החיים שהוא תפר לי. פלא גדול. אז אולי במקום רגע אחד, סיפור החיים שלמדתי מתוך הקהילה שלי, של העשרה האנשים האלה, שנקראים עדה, משם לומדים מה זה עדה, משם אנחנו לומדים מה זה מניין, השם ישמור. עוד מעט ניגע בזה. יצאתי עם הסיפור שקיבלתי מהעדה, ומזה אני בעצם מחבל לעצמי בחיים, במקום להיחשף לחוויית הלילה. רגע אחד, אני משחרר את מה שאני צריך לדעת. אני משחרר את זה שתינוק בריא צריך לנוק לפחות 3 שנים, אני משחרר את זה. אני משחרר את זה שבן אדם צריך ללמוד בישיבה 20 שנה, אני משחרר את זה. אני משחרר את זה שצריך לאכול רק חסות, אני משחרר את זה. אני משחרר את כל המידע שנכנס לי בתוך הראש, שהוא מנהל לי את ההוויה, והוא גורם לי לריב עם המציאות, ואני בעצם מאפשר לי לראות מה המציאות בעצם. פלא גדול. דיברנו על זה שחז"ל עומדים דווקא מתוך 10 המרגלים, מה זה עדה, מה זה מניין. איזה מין לימוד זה? אנחנו מסתכלים, אומרים, חז"ל, רבותינו, דווקא מהם ללמוד? אומרים לי כן. למה? קודם כל, שתדע כמה זה מורכב, מניין. ודבר שני, כדי שתדע שמניין יכול להתבשם בקלות, בראיית לילה, בכלב בן יפונה ויהושע בן נון. גם המניין הזה, המניין הראשון שמוזכר בתורה, היה יכול להתבשם בקלות אם הם היו מצליחים להקשיב לכוחות של כלב בן יפונה ויהושע בן נון, שמביאו אותם את כוחות הלבנה בירח. השמש שאתה יכולה להירפא. זה סוד מאוד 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 גדול. בעצם כל עוד אני לא מתבשם, לא מבשמת בעצם את הכוחות המחוזקים שבי, בכוחות המוחלשים שבי, אז אני מפסיד משהו נורא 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 משמעותי. בזוהר הוא מדבר על הלכה שמופיעה בגמרא, כתוב על 10 הראשונים שבאים לבית כנסת, איזה מעלה גדולה הזאת, וכתוב שהעשירי נוטל שכר כולם. לא במקום כולם, אלא כנגד כולם. בזוהר הוא אומר, מה הפירוש הדבר הזה? הוא אומר שכל הכוחות של כל 9 האחרים צריכים להיות מוטים כלפי הכוח העשירי.
כוח העשירי זה הכוח המוחלש שבי. בדרך כלל הנטייה שלי זה להתנתק ממנו. ובעצם כרגע העבודה שלי זה לחזק את הכוח המוחלש שבי. הכוח שבתוכי שחווה את המציאות, הוא הכוח בתוכי שהוא הכי מוחלש. הוא הכי מוחלש, כי הוא חווה את מה שקורה. ואין לו שום ריפוד לחוויה הזאת. והחוויה הזאת היא חוויה פוצעת, מכאיבה. מה שאני נכאבתי, אני גם מעביר הלאה. ברגע שאני הופך את זה שהעשירי הוא נוטל שכר כולם, זאת אומרת, אני אומר שהעשירי הוא מבקש הכי הרבה תשומת לב. אם ניקח את זה כמו הסיפור של העשרה מרגלים והשניים הנוספים, אז אם השניים הנוספים היו מקבלים את הכי הרבה תשומת לב, כנראה שהיו נכנסים לארץ בפרשת המרגלים. כנראה שהיינו מצליחים בעצם לראות את ארץ ישראל, אבל לא ראינו אותה. חשבנו שארץ ישראל היא עוד איזה יצור מופלפ, שהיא מג'וננת, שהיא לא לעניין, שהיא הורגת, היא היסטרית והיא הורגת, והיא לא מתאימה, והיא לא מובנית. חשבנו שהעוצמות שלה הן עוצמות רעות. הרגע שהצלחנו להתמודד עם העוצמות של ארץ ישראל, זה הרגע שבה הסכמנו להיכנס אליה ממבט אחר. הרגע שאני מצליח להיכנס לתוך עוצמות החיים שלי, זה הרגע שאני מתחיל להתכוונן לראיית לילה. ראיית לילה אומרת לי בעצם לחזק את כל החושים. להחליש את חוש הידיעה של מה שאני ידעתי, ובעצם לחזק את כוחות הידיעה מהחוויה, ממה שאני רואה, ממה שאני שומע, ממה שאני נושם, ממה שאני תואם. פתאום הדברים האלה מתחזקים מאוד, ואני מבין פתאום מה קורה פה. בעצם מה שקורה פה זה לא מה שחשבתי. בשביל זה צריך המון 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 אומץ. בעצם שאלת מה היה הכוחות של קלב ושל יהושע. אז הכוחות הגדולים ביותר זה היה מידת האומץ. אומץ לב נוראי. לצאת נגד רוב האנשים שנמצאים איתם. 10 אנשים שהם בעצם אנשים שהם הרבנים הכי גדולים בעולם. ממש האנשים הכי גדולים בעולם, אבל הם לא קלטו את ארץ ישראל. איך זה יכול להיות? כי זה מה שקורה. זאת אומרת, בתוכי, הכוחות המחוזקים, הכוחות הברורים, יהיה חלק מסוים בהוויית החיים שלי, שהוא חלק מאוד מאוד משמעותי, שהכוחות האלה לא יקלטו. הם יהיו בהתנגדות מאוד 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 גדולה. הגאולה שבתוכי זה הכוחות של הלילה שבי. אלה שמצליחים לראות את המציאות להגיד, רגע, ממה אני בעצם מפחד? ממה אני בעצם מפחד? על מה אני כל כך מתנגד? אני מתנגד למשהו שאני לא מכיר, אבל אני פתאום מסתכל ואני אומר, רגע, הכל פה בעצם טוב. הכל פה בעצם טוב. אני נמצא במערכת יחסים, ואני מזהה שאני מנסה לשנות את הבן אדם שלידי יום ולילה, ופתאום אני מבין שהניסיון שלי לשנות את הבן אדם שלידי הוא מגיע מפחד. לרגע אחד אני מנסה להשקיט את הפחד הזה, פחד שנאחז ביציבות השכל שלי והידיעה שלי, וכלל הציבור וכלל המנהג וכלל העדה. רגע אחד אני משקיט את הכל הזה, ואני אומר, רגע, הבן אדם הזה הוא בן אדם מדהים. בוא נשחרר אותו רגע מהתפיסת חיים שלי. ואז אומר, רגע, יש עוד בן אדם מדהים שלא פגשתי כל כך הרבה שנים. אני. איזה קטע. יש לי כל כך הרבה האשמה כלפי עצמי על שנים ששרפתי, כמה שנים שרפתי. אך אם הייתי יכול להחזיר את השנים האלה. איזה מילה מדהימה זה להגיד על שנים. כמה שנים שרפתי, אם הייתי יכול להחזיר את השנים האלה. פלא גדול. כמה גדול זה להסתכל שלא שרפתי אף רגע, שניצלתי כל שנייה. מדהים. אני זוכר בתחילת המסע שלי, כשהשתחררתי מהצבא, ניגשתי לאיזה איש אחד חכם, אמרתי לו, שמע, מה אני אעשה עכשיו אחרי שהשתחררתי מהצבא? חבל לבזבז את הזמן. הסתכל עליי, אמר לי, לא מבין אותך. אמרתי לו, למה? אמר לי, השנים הכי משמעותיות שהיו לי זה היה כשבזבזתי את הזמן. פלא גדול. פלא גדול. הרגעים בהם אני מאשים את עצמי,
יותר מדי, באופן אובססיבי, זה רגעים שאני נמנע מלקבל את המתנה של החיים שלי. אתה יכול ככה לזהות איפה המתנה שלך נמצאת. תחפש איפה אתה מאשים את עצמך. בצורה שהיא פשוט אובססיבית. הלוואי שהייתי יכול להחזיר את השנים האלה. האמירה הזאת, כזאת אמירה תוקעת, היא בעצם אומרת שאין לי מה ללמוד מכל השנים האלה שעברתי שם משהו. אפילו במערכת יחסים מורכבת שעברת עם בן אדם מסוים, כשאתה מבין שזאת מערכת, חושב שזאת מערכת יחסים שהייתה מיותרת והשנים האלה היו מיותרות, אתה מוחק לעצמך חלקי חיים. הרגע שבו אני מצליח להבין שהחלקים האלה הם בלתי נפרדים מהאישיות שלי, ובעצם יש לי עניין שהייתי צריך לעבור דרך המקומות האלה, זה הרגע שבו אני יכול להיכנס לארץ ישראל. אני משחרר את עצמי מהסיפור של עצמי, כי הוא סיפור פשוט תוקע. זה פלא גדול, דיברנו על זה כמה פעמים, שההווה שלי הוא פשוט, כשאני בלא מודע, ההווה שלי הוא מקבץ, משוואה של כל העבר שלי. זאת אומרת, גדלתי ככה וככה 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 וככה, ועכשיו זה ברור שאני אהיה ככה, כי זאת משוואה מתמטית. אבל הריפוי של המשוואה הזאת, זה הרגע שאני אומר, זה לא חייב להיות ככה. אז מה? אז מה אם ההורים שלך או שלך או שלי לא נתנו לי את מה שחשבתי שהם היו צריכים לתת לי מסכנים? כמה משקל שמתי להם על הכתפיים? אולי אני יכול לקבל את המזון הזה בצורה אחרת לגמרי. הרי הם נתנו את מה שהם יכלו לתת, מה שהם לא יכלו לתת כנראה לא נתנו. אבל אני יכול עכשיו לקבל את מה שאני צריך לקבל, אם אני אסתכל באמת על מה אני צריך לקבל. זה יכול להגיע למקומות מאוד מאוד רדיקליים, כמו שאמרתי. אתה מסתכל על הילד שלך ואתה אומר, שמע, אני רב איתו שעות רק כדי שילבש פיג'אמה. לא נעים לי להגיד מתי פעם אחרונה שאני לבשתי פיג'אמה. אבל מה יקרה אם בעצם אני אשחרר את הילד שלי מלבוש פיג'אמה? זה יהיה קצת לא נעים. אני אומר את זה אם, כמובן שאני באדם שמאוד מאוד מאוד מקפיד על הילדים שלי שילבשו פיג'אמה. רק על עצמי אני לא מקפיד. מה אם בעצם אני אשחרר אותו מכל הדברים שאני חשוב לי מאוד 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 שהוא יעשה, ואני רואה שהוא לא עושה, ואני רב איתו על זה, ובעצם אני מבין שמה שאני עוסק איתו במשך כמה שעות במהלך היום זה לריב עם הילד שלי. בעצם כשאני מחבא את המאבק, אני מסתכל רגע על מה קורה פה, קורה פה בעצם ששלוש שעות ביום אנחנו רבים. איזה יופי של איש חינוך אני. פלא גדול. פלא גדול. כי זה נורא נורא חשוב שהוא יצחצח שיניים בגיל הזה. כנראה אם אני אדחוף לו מברשת כל יום בגיל הזה, אז הוא יצא אדם לחוץ שיניים יותר. יהיה לו חיים יותר טובים. אבל אם אני אשחרר אותו מהמקום הזה שהוא מתעקש בכוח לא לעשות אותו, מתוך מקום שאני אגלה שבעצם זה לא היה לי כל כך חשוב. יש דברים שהם חשובים. אתה אומר, זה חשוב לי. כמה דברים יכולים להיות חשובים לבן אדם? לא הרבה. במערכת יחסים, כמה דברים זה הגיוני שיהיו לך חשובים, אם תסתכל רגע בשכל של הדבר. 2,000 דברים חשובים לי בקשר הזה. אז זה הגיוני מאוד. זה בטח נותן אמון בעצם בזה שאני בקשות שלי. אבל ברגע שאני אומר, יש לי 3 דברים שהם חשובים לי. אז זה דבר שהבן זוג שלי יוכל לכבד. אם אני אומר לו, יש לי 300 דברים שהם חשובים לי, אז תמשיך המריבה שמשכנו לריב. אם אני אסתכל על העד שלי ואני אגיד, חשוב לי מאוד שתצחצח שיניים, וגם חשוב לי מאוד שתלבש פיג'אמה, וגם חשוב לי מאוד שתניח תפילין, וגם חשוב לי מאוד שתתפלל, וגם שתהיה מנומס, וגם שתהיה ככה, וגם שתהיה ככה, אני מבין, שהגזמתי עם דברים חשובים, זאת אומרת, אין בתוכי שום בקרה, שום בקרה של אימום, מה חשוב ומה לא חשוב. אני פשוט התמכרתי בלהיות חלק מהקהילה, אני מנסה להיות באיזה מין מרוץ של להיות בסדר מצד ההמון. זה הדבר הכי לא הגיוני שיכול להיות. זה מרחיק אותי מארץ ישראל.
ברגע שאני מסתכל ואני אומר, מה חשוב לי? אני מסתכל על פגישה עם בן אדם, עם בן זוג, אני אומר, אוקיי, בוא נראה מה מתאים הפגישה הזאת. אוקיי, הגבות שלו הם 2 מילימטר יותר ממה שחשוב לי. גבות 2 מילימטר, ואני בא לבן אדם, אני אומר, שמע, זה חשוב לי, אבל מה אני אעשה? טוב, חשוב לך, זה חשוב לך, זה מה שחשוב לך? כן, זה. וגם כשאתה אוכל, יש לך איזה שפה קצת שעולה למעלה, בצורה לא מודעת, וזה הורג אותי. וואלה. אוקיי, אני אפסיק להזיז אותה ככה. אני גם רוצה שאתה תהיה בן תורה. בן תורה למה? בן התורה לסדן. אני גם מזהה בעצם שאני... ואני גם רוצה שנהיה חברים. איך נהיה חברים? אחרי שאני חבר איתך, תגיד לי, אתה בן אדם בלתי נסבל, איך אני חבר שלך? לא רוצה לדבר איתך בכלל. הפלת לי איזה 1,000,000 קריטריונים, אתה מסתכל עליי 1,000,000 קריטריונים, ואני בכלל לא רוצה, כבר אין לי שום חשק בכלל ליצור אותך שום קשר. שב עם עצמך ותראה מה חשוב לך, מה חשוב לי, מה באמת חשוב לי. זה לא יכול להיות 10 דברים. צריך להיות 1 או 2. שזה באמת חשוב לי ברמה שאני לא הולך להתגמש שם, כי זה באמת חשוב לי. אבל בשאר הדברים אני לא לומד להתגמש, יש לי בעיה. בעיית התמכרות לציבור. קהל מניה. אני בעצם מכור ללהיות חלק מכולם בצורה התמכרותית, ובעצם אני אומר, אם אני לא אעשה את הדברים כמו כולם, אז אני לא אהיה כמו כולם. אם אני לא אהיה כמו כולם, זה אומר שאני לא צדיק, שאני לא בסדר, שאני לא נחמד, שאני לא מוסרי. אנחנו לא אמורים להיות כמו כולם, כי אין כולם. אמרה לי את זה הבת שלי, שקודש קודשים, טובה. יש לי בת, הבת הקטנה שהם קוראים לה טובה. אמרתי, טובה, תגידי לי, מה זה כמו כולם? אמרה לי, אין כזה דבר כמו כולם. אמרתי, איזה פלא. אמרה לי, בעצם יש דבר כזה כמו כולם שראיתי בחיים שלי. אמרתי, מה זה? אמרה לי, כלבים חומים עם זנב קצר שקוראים להם שוקו. לגמרי, אהור. פלא גדול. יש לי בתוכי בעצם מחשבה שיש נורמה, שיש כולם, אבל בעצם כל הדברים האלה, כל עוד אני אחוז בתוך הדברים האלה, אני לא יכול להיכנס לארץ ישראל. אלה מחשבות יום שמונעות אותי מלהגיע ללילה של עצמי. כדי להגיע ללילה של עצמי, אני צריך לחוות דעת. אני צריך בעצם רגע אחד לשחרר את מה שאני יודע, את מה שצריך, להגיד, אני יודע דבר אחד שחשוב לי, וכל השאר אני מוכן לשחרר. כל השאר מוכן להיות גמיש לטובת מה שקורה עכשיו, להיפתח למה שקורה עכשיו. זה פלא גדול. ברגע שאני נפתח למה שקורה עכשיו, מתגלה הטוב. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. תגלה לי את העיניים. המקום הראשון שבני ישראל מגיעים אליו, כשהם חוצים את הירדן, מגיעים לארץ ישראל, בימי יהושע, נקרא הגיל גל. פלא גדול. גיל זה מלשון שמחה. באיזה גיל אתה? דיברנו על זה שכשאתה שואל בן אדם באיזה גיל הוא, זה לא כמה שנים הוא חי על הפלנטה, אלא מה משמח אותו. ככה אתה יכול לראות באיזה גיל הוא. משמח אותו דברים שילדים קטנים, זה אומר שהוא עדיין לא התפתח, הבן אדם בגיל 3. יכול להיות גם אדם בן 80 שהוא בגיל 3. הגיל גל זה בעצם שהגיל פתאום מתגלה. ואז נפתח מציאות חדשה, כשאני מגיע אל הגיל גל, יש שם בספר יהושע משהו מאוד מאוד קשוח שמתגלה, יש שם גבעה שהם בעצם עושים ברית מילה, ברית מילה, הם מסירים שם את האורלות שלהם. דווקא זה מתגלה בגלגל, כי אני צריך להסיר את האורלה שלי כדי לגלות את מה קורה עכשיו. ויש לי אורלה על המחשבה, על איך הדברים צריכים להיות. וברגע שאני מצליח להסיר אותה, מתגלה אור חדש. פלא גדול. מעשה. שסיפרתי אותו לפני כמה זמן, אני חושב. מעשה במלך אחד שהיה לו בן,
והבן הזה החליט שהוא רוצה למצוא את הזיווג שלו. אמר לו המלך, לך תמצא את הזיווג שלך, רק אני אתן לך עצה אחת. תוריד את בגדי המלכות שלך ותלבש בגדי איש פשוט. מי שתצליח לקלוט אותך כמו שאתה, עם בגדי האיש הפשוט, זאת הזיווג שלך. מי שתקלוט אותך. זה עצה מאוד מאוד אמיתית, שאני מחזיק בה גם מחוץ לסיפור הזה. מי שמצליח לקלוט אותך, מי שמצליח לקלוט אותך, זה סימן מאוד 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 משמעותי. טוב, הוא יוצא למסע, ובדרך הוא הולך, הוא רואה שם איזה איש זקן ממורמר. איך אפשר לזהות שהוא ממורמר? זה קל. הוא רואה אותו, אומר לו, שמע אדוני, אני רוצה להצטרף אליך למסע, זה בסדר? אומר לו, מה אכפת לי? תעשה, תצטרף, לא תצטרף. זה מדינה דמוקרטית. הם הולכים שם, במדבר, בדרך. הוא רואה מצד, מתחילים ללכת, הוא אומר לו, לזקן, הצעיר אומר לזקן, שהוא בן המלך, אומר לזקן, תגיד, מי אתה רוצה שיקח את מי על הכתפיים? מי יישא את מי? אני אשא אותך, או שאתה תישא אותי? אומר לו, האם אני אשא אותך או שאתה תישא אותי? אתה רוצה שאני ארים אותך או שאתה תרים אותי? הזקן נעצר, מסתכל קדימה, אומר, אני ארים בחור צעיר? אתה לא מתבייש? איזה דור של חצופים יש בדור הזה, שאני ארים אותו, ממשיך ללכת. ממשיכים ללכת, רואים מצד ימין שדה של שיבולים. אומר הצעיר, תגיד, השיבולים האלה אכלו אותם או שעוד לא אכלו אותם? הזקן נעצר, אומר לו, לא מבין את השאלה. אומר לו, השיבולים האלה, אכלו אותם או לא אכלו אותם? אומר לו, אני עדיין לא מבין את השאלה. השיבולים האלה אכלו אותם, אומר לו, תשמע, הן צומחות, אתה רואה אותם, מה אתה שואל אותי שאלות כאלה? אם אכלו אותם או לא אכלו אותם? זה שיבולים שצומחות, והן צומחות, והן צומחות. אומר לו, בסדר, רק שאלתי אם אכלו אותם או לא אכלו אותם. מסתכל עליו הזקן, אומר אותם, נמשיך פשוט בדרך. ממשיכים ללכת, אוי, ממשיכים בדרך, והם מגיעים לכניסה לעיר, יש שם שוק של עבדים. הצעיר שואל את הזקן, תגיד, מי מהעבדים האלה יחיה היום ומי ימות? אומר לו, חס ושלום, למה למות? זה לא אנשים שמוצאים להורג. אומר לו, כן, אבל רק אני שואל מי יחיה ומי ימות. אומר לו, שמע, אתה לא נורמלי. אין לי כוח אליך יותר, הלכתי איתך יותר מדי זמן. וטעיתי שאמרתי לך שתעשה מה שאתה רוצה, אל תעשה מה שאתה רוצה. אנחנו לא הולכים יותר באותו כיוון. אם אני הולך לימין, אתה הולך לשמאל. ואני הולך לימין, כי אני גר שם, אז אתה הולך לשמאל. אתה נשאר פה, ואתה לא צעד אחד קדימה. אומר לו, בסדר. נשאר הצעיר שם לקבץ נדבות, והזקן בא הביתה. הבת שלו מחכה לו בבית עם כוס מרק, אומרת לו, אבא, איך היה לך היום? אמר לה, היום לא טוב. אומרת לו, אבא, כל יום אתה אומר שהוא לא טוב. אומר לו, נכון, אבל היום הזה זה יום ממש רע מאוד, במיוחד. אומרת לו, פגשתי איזה צעיר חצוף. לא פגשתי אף פעם כזה צעיר חצוף. אומרת לו, מה אומר לך הצעיר החצוף? שאל אותי שאלות מעצבנות. כמו מה למשל? שאל אותי, האם אני ירים אותו או שהוא ירים אותי? האם אני אשא אותו או שהוא אשא אותי? אמרה לו הבת, אבא, נראה לי שדנת אותו לקף חובה. לפי דעתי הוא שאל אותך שאלה חכמה ועמוקה מאוד. מה את מתכוונת? הוא שאל אותך, כי כשהולכים בדרך החיים במסע, עוברים מאמורות וגדרות וערים וקוצים, ולפעמים הדרך באמת קשה מנסוע, ואז צריך שמישהו יישא את השני. ואיך בן אדם נושא את השני כשהוא אומר איזה דבר חוכמה, או דבר תורה, או איזה דבר שיר, הוא כאילו נושא את השני על הכתפיים. הוא שאל אותך מי רוצה לפתוח קודם באיזה דבר חוכמה. אתה הוא, כדי לשאת את הדרך שלא תהיה קשה. מסתכל עליה הזקן, לא נראה לי הוא התכוון לזה. לא, אבא, נראה לי שהוא התכוון לזה. הלאה. אז מה תגידי על השלום עליכם? שלום עליכם. זכות. מה תגידי על השאלה השנייה שהוא שאל אותי כשראה את השיבולים? הוא רואה שיבולים צומחות, והוא אומר לי, האם אכלו אותם או לא אכלו אותם? מה זה הדבר הזה? הן צומחות. איך אוכלים משהו שהוא צומח? אכלו אותו בלשון עבר. היא אומרת לו, הוא התכוון לשאול, האם השיבולים האלה הם הפקר וגדלים בטבע, או שהם שייכים לבן אדם? כיוון שאם זה שייך לבן אדם, יש מין טבע לאדם
שדבר עוד לפני שהוא כבר צמח, הוא כבר אוכל אותו. זה נקרא אשראי. פלא גדול, כן. הטבע הנוקשה של האדם מנצל את השפעים שעוברים דרכו עוד לפני שהם באים, וככה הם בני האדם. הוא התכוון לשאול אותך אם השיבולים האלה שייכים לבני האדם, או שזה הפקר בטבע. אמר לה, ומה תגידי על השוק של העבדים? על השוק של העבדים, שהם, הוא שאל אותי מי יחיה ומי ימות עבדים, שהם ממתינים להימחר. הוא התכוון לשאול אותך מי ימחר לעבד, מי ימחר לאדון ומי ישתחרר. כי אדם שהוא עבד של אדם, חייו אינם חיים. אמר לה הזקן, תקשיבי, אני חייב לבדוק את זה. ניגש אל השוק, אמר, אני אעשה לו את המבחן עם העוף. מבחן שקיבלתי בשושלת מההורים שלי. ניגש אליו, הוא מקבץ לדבות, צופס אותו, אומר לו, בוא אליי הביתה, תאכל עוף. זקן הצעיר לא מבין מה קרה. מגיע אליו הביתה קצת מפוחד, רואה שם ליד השולחן, יושב הזקן והזקנה, ושני הילדים שלהם, בן ובת. הזקן שם לו ליד השולחן עוף שלם, ראשו בן קרעיו, שם לו סכין, אומר לו, לך תחלק את זה לבני המשפחה. הסתכל הזקן לראות האם הוא ייתן לו את החלק שהוא הכי אוהב או לא. הצעיר הסתכל על העוף, לקח את הסכין, וחילק במהירות את העוף. נתן לכל אחד את חלקו. נתן לבעלת הבית את רוב העוף, ונתן לזקן את המקור, ונתן לילדים את הכנפיים, ולעצמו הוא לקח איזו חתיכה קטנה מהשאריות. אמר הזקן, זהו, זה כבר בלתי נסבל. זה בלתי נסבל מה שהוא עשה לי, הבן אדם הזה. אומר, אני עכשיו, אתה הופך אותי לצמחוני. מה עשית לי? אתה נותן לי את החלק עם הכי פחות בשר, ושהוא נראה נורא, הוא מסתכל עליי עכשיו. ולאשתי נתת את החלק עם הכי הרבה בשר, והיא לא אוכלת כלום, ידעתי שהוא ייקשר במבחן הזה. אמר לבת שלו. אמרה לו, אבא, אתם כל הזמן מדברים בשתי שפות שונות. הוא התכוון לרמוז לך, הכל ברמז, שאמא היא נקראת עיקר הבית ולכן נתן לה את עיקר העוף. ואתה נקרא ראש המשפחה ונתן לך את המקור. ואנחנו נקראים מה שמפריח את הבית וגורם להיות שמח, ונתן לנו את הכנפיים. ולעצמו לקח את השאריות, כי הוא ענב מאוד, ומשים את עצמו כשיריים. אבא, אין לי אלא להגיד לך שבוודאי ובוודאי זהו בן המלך שהתחפש לאיש פשוט. שמח בן המלך שגילו אותו, והתחתן בשעה טובה. פלא גדול, פלא גדול. ארץ ישראל רוצה שנגלה אותה, אבל האמת שגם אנחנו רוצים שיגלו אותנו. אנחנו רוצים שיגלו אותנו, כל אחד מאיתנו. אבל גם יש לנו עניין לגלות. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. דוד המלך, העוצמה שלו הייתה עוצמה כמו של כלב בן יפונה. הוא ידע לזהות כשהוא לא רואה. אם תצליח לזהות שאתה לא רואה, זה המון. זה המון. אם תצליחי לזהות שאת לא רואה, זה המון. זה הרגע שאתה מרים את הידיים בדמעות ואתה אומר, גל עיניי, אני עיוור, ריבונו של עולם. אני פשוט עיוור. יש פה משהו כמו איזה פיל שאני לא רואה אותו. אבל העיוורון הזה הוא לא עיוורון למשהו קטן. צריך להבין שזה עיוורון לכוכב לכת, שלא ביקרנו בו אף פעם. ולכן אנחנו לא רואים אותו. בגלל זה אני לא רואה אותו. אני צריך להשקיט את כל התכונות שלי, את כל המחשבות שלי, את כל מה שאני יודע, כדי להצליח לראות את מה שקורה פה עכשיו. כי אם לא, אני לא אצליח לצאת מתוך המעגל שנקלטתי אליו, בתוך מערכת יחסים, או בחיפוש למערכת יחסים. אני צריך לחפש איזו נקודה שהיא משמעותית לי, ולהבין מה אני לא כפייתי לגביו. ללמוד את איכות הגמישות של האישיות שלי. כל הדברים האלה הם בעצם יאפשרו לי למצוא את האמת לאמיתה. האמת לאמיתה זה בעצם היכולת שלי לראות באמצעי לראיית לילה. את מה שמעבר לאמת הנגישה לי, מה שמעבר למה שנגיש לי. את האמת לאמיתה, את מה שמסתתר מאחורי האמת שאני מכיר. יש לנו תפילה גדולה לגלות גלגל. לגלות את ארץ ישראל כמו שכלב בן יפונה גילה אותה, וכמו שיהושע בן נון גילה אותה. לגלות את המערכת יחסים שלנו. לגלות את החלקים שבהם אני פשוט ילד מפוחד, שמתחבא מאחורי אדם נורא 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 יודע ומבין.
לגלות את מה שמתחבא. בעצם מאחורי המחלקים המאופקים שנמצאים בתוכי. לראות בלילה. קרב יום אשר הוא לא יום ולא לילה. קרב מאוד. יש בתוכנו את היכולת הזאת להתקרב ליכולת לראות, לקבל את ההלוואה הזאת שהיום שלנו זקוק לחוויית הלילה. ואז הלילה לקבל את ההלוואה מהיום, את חוכמת היום. חוכמת היום תגיע כשחוויית הלילה תהיה. תפילה מאוד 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 גדולה. אז אני, היום אני אתן להמשיך את השיר שאני תמיד נותן לנבות היקר, שהוא באמת יקר לב. הוא בעצם גם התחיל את השיעורים פה בעין כרם, שפה בעין כרם, אני, כמו שאתם רואים, אני באמת שם לב לשינויים שקורים איתי, אבל באמת מתוך... תוך אהבה גדולה גם ליכולת בעצם ללכת עם, עם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לי באופן אישי, עם יצירה. נבואות הוא מוציא מהכוח אל הפועל, הוא גם מדבר על זה בעצמו. אבל לעסוק ביצירה זה דבר שהוא כל כך, כל כך, כל כך נכון וטוב. ואנחנו מייחלים לכל אחד ואחת ממי שנמצא פה, שנזכה לגלות את היצירה שלנו, כל אחד את העניין שלו, את היצירה שלו, את מה שיש לו בא ליצור, ולזכות פשוט להביא את זה לעולם. אז אני אתן לך לדבר קצת על היצירה שלך, ותודה רבה. קודם כל, תודה רבה על המקום ועל הספייס והשיעור המדהים הזה. אני כבר יותר משנה זוכה לשמוע אותם מוקלטים, אז כיף מלא פעם ככה לבוא ולראות מה קורה כשזה קורה. ובאמת, אם אתם רוצים, אני חושב ככה לחוות ולייצם הרבה מהמקומות ומהדברים שמדברים עליהם בשיעור פה, אז אני מאוד ממליץ לכם לעשות הדסטארט. פשוט מסע לילה מדהים לתוך עצמך, בתוך עצמך, מול העולם, להוציא החוצה, וזה אתה ממש ככה, אני זוכר לראות ממש את כל ה... לקבל רענונים על כל המקומות שלי שאני, שאני חושב ומקובע בהם, ובעצם כשאתה בעצם בא לצאת החוצה לעולם, ו... זה מין רגע כזה של שם הזה, בעצם הכל עובר לך והכל מתגלה לך. חוויה מאוד מאוד חזקה. וגם מה שדיברת בשיעור עכשיו, על המקום של הרוב, שבעצם מה שאתה מנסה לעשות, כשאתה עושה Head Start, אתה בעצם מנסה שהרוב ידע, אתה מנסה להראות לרוב את מה שאתה עושה, כי זה שהחברים שלך או שני אנשים שאתה מכיר ואוהבים אותך יודעים כבר מה אתה עושה, זה מדהים, אבל הרוב לא. אז בעצם מסע של גילוי ושל חשיפה. אז מתוך ה-Head Start, מתוך הדיסק החדש, ששמו כוכבים ברקיע, שכשמו כן הוא באמת עוסק בכל מה שקשור ללילה ולתנועה הזאת, אני מחפש את זה. אז זה שיר ראשון. Thank you.
איך מוצאים את זה באקסטר?